משרד כבירי נבו קידר. אנחנו שותפים עם עצום במטה המאבק, בפרויקט למיגור הסחר בנשים. אני בטוח שכולכם שמעתם ויודעים וראיתם את האומללות הנוראית הזאת שנובעת מהסחר בנשים עין בעין. רציתי לחלוק איתכם היבט אישי שבעצם הוביל אותי להיכנס לתוך התחום הזה. במשך כמה שנים הצגנו במשרד קורבנות תקיפה מינית ברמות שונות, מהטרדה מינית ועד גילוי עריות. ואחת התופעות המזעזעות שנתקלתי בהן, ושחזרה על עצמה כמעט בכל מקרה ומקרה, כשאתה יושב עם אותה אישה, אתה מגלה שבמהלך התקיפה המינית יש איזשהו רגע שבו מתחילה התקיפה, שבו משהו קורה, שבו נשברים כל הכללים, ופתאום היא עומדת חסרת הגנה, ובתוכה גויים תחושות של כעס ועלבון וזעם, והיא יודעת שהיא רוצה לעשות משהו, וכל הדבר הזה עולה וגואה, ובסופו של דבר כלום, קיפאון. אותה נקודת קיפאון היא בעיניי הנקודה המכוננת של הטראומה של התקיפה המינית. זה הדבר שעומד בבסיס ההשפלה הקשה הזאת, של לא להיות מסוגל לעשות שום דבר כדי להגן על עצמך, ושאף אחד אחר לא עושה שום דבר כדי להגן על עצמך. זה הרגע שבו העולם נוטש אותך. ולקח הרבה שנים לבתי המשפט בארץ להבין את אותו רגע של קיפאון, את אותו לא להגיד לא, לא לצרוח ולשרוט ולבעוט, את הילדות שרצות לאבא שלהם ומחבקות אותו אחרי שהוא מתעלל בהם מדי שבוע, מינית. בתי משפט הבינו בסופו של דבר שיש תופעה של קיפאון, יש תופעה כזאת שבסופו של דבר את לא יכולה לקום ולהגיד כלום, כי כל הכללים נשברו, וכל מה שאת מכירה בתור איך צריך להתנהג במקרה כזה או אחר פשוט נעלם, והיכולת שלך לתקשר עם המציאות נעלמת. היכולת שלך להתנגד נעלמת. זה בעיניי לאורך כל הזמן, כשטיפלתי בתיקים האלה, הייתה תחושה שהתחברתי אליה יותר מכל דבר אחר.